כולנו מכירים את הציטוט של ויקטור הוגו, שאומר שאין דבר חזק יותר מרעיון שהגיע זמנו. ולא ספק בשנים האחרונות, הרעיון של הטבעונות, מה שקורה פה, הופך בעצם למציאות, מיום ליום. ב-2012 היו 60,000 טבעונים בישראל, ב-2013 כבר 150,000. עד סוף 2014 הגענו ל-4% מהאוכלוסייה, 300,000 טבעונים. היום אין כמעט אף רשת בארץ בתפריט טבעוני, אין כמעט שבוע שאין מיצג או הפגנה, או אייטם גדול בחדשות. אפילו הזוכה של האח הגדול, התוכנית הכי נצפית בישראל, גם היא טבעונית אקטיביסטית. ישראל הפכה תוך כמה שנים בודדות מסתם מדינה רגילה למדינה הכי טבעונית בעולם. יחד עם זאת, אני באופן אישי מרגיש שבדרך שבה אנחנו פועלים, בדרך שבה התנועה זורמת, לעולם לא נגיע ליום שבו תיפסק שואת בעלי החיים. למה אתם שואלים? בתכלס, אנחנו פשוט לא מספיק פעילים. לפחות לא מבחינה אפקטיבית. אתם יודעים מי עוד חושב ככה? זה לא רק אני, זה גם אתם. בסקר ששאלנו אתכם, בהזמנה של הכרטיסים, לגבי הפעילות שלכם, 80% מכם אמרתם שאתם או שאתם לא פעילים מספיק, או שאתם לא פעילים בכלל. עכשיו, אני יודע שהדברים שאני אומר ואני הולך להגיד, לא יהפכו אותי לבן אדם הכי פופולרי כאן באולם. הדבר שהיה לי הכי קל לעשות זה לעמוד פה לבמה ולדבר על כמה שאנחנו נפלאים, וכמה שזה עניין של זמן עד שהמהפכה תגיע, ועד אחרון הכלובים, וכולם היו מבסוטים, היינו יוצאים החוצה לאכול המבורגרים. אבל זה לא המציאות. המציאות היא שבמדינה הכי טבעונית בעולם, שהגענו ל-4% מהאוכלוסייה, עדיין יש 96% שהם לא טבעונים. עדיין יש 330 מיליון בעלי חיים שנשחטים כל שנה, 15,000 אפרוחים שנגרסים, עגלים שמופרדים מאימותיהם, ופרות שנשחטות. אתם בטוח מכירים את זה לא פחות מכל אחד אחר. זה לא יודע מה איתכם, אבל לי באופן אישי נמאס מלשמוע טבעונים שאומרים שהם פעילים, אבל בדרך שלהם. או טבעונים שלא רוצים להוציא את הטבעונות מחוץ לבית שלהם. או טבעונים שלא נעים להם לדבר עם אנשים אחרים, כביכול להטיף לגבי מוסר ואורח החיים שלהם. אני באמת חייב לשאול אתכם שאלה. מה אתם חושבים שיקרה? מה אתם חושבים שיקרה? אחיות בטוח לא יכולות לעזור עצמן. אתם חושבים שיום אחד הבעלי תאגידים יקומו ויגידו, וואלה, מה עשינו לפרות האלה? זה לא בסדר. בואו נעזוב את הכל, נעזוב תאגידים שמגלגלים מיליארדים, וניתן לחיות להיות באחו. זה בחיים לא יקרה. או פוליטיקאים, שהם בעצמם אוכלים בשר. אתם חושבים שיום אחד הם יתחילו לחוקק חוקים בשביל 4% מהאוכלוסייה, שיכפו על 96% מהאוכלוסייה, להיות טבעונים, לא לאכול בשר? גם זה בחיים לא יקרה. היחידים שיכולים לעזור לבעלי חיים זה אנחנו. כשאני אומר אנחנו, מתכוון אליי, מתכוון אלייך ואליך ולכולנו. הלוואי שהיה פתרון אחר, אם יש למישהו איזשהו פתרון קסם, אני אשמח לשמוע. ואני לא מצאתי אחד כזה. הרבה פעמים אנחנו שואלים, אוהבים לשאול קרניסטים, אוכלי בשר, תגידו, מה אתם הייתם עושים? הייתם יושבים בשולחן ופתאום הם מגישים כלבים וחתולים? לא הייתם מזדעזעים מזה? לא הייתם עושים הכל בשביל לעצור את זה? עכשיו אני עומד פה ושואל אתכם, מחר אתם פותחים את העיתון ושומעים מסעדה שמגישה כלבים וחתולים. האם אתם לא הייתם עושים הכל בשביל לעצור את זה? עוד מה שאנחנו חווים לשאול קרניסטים, זה מה אתם הייתם עושים אם הייתם רואים את השחיטה ממש נגד עיניכם? האם לא אתם מזדעזעים? האם לא הייתם עושים כל מה שאתם יכולים לעצור את זה? ואני עוד פעם שואל אתכם, אם מחר יעבירו את בתי המטבחיים, את דיזינגוף סנטר, בתוך המסעות עצמם, האם אתם לא הייתם עושים כל דבר שאתם יכולים לעצור את זה? אחת מהתשובות שאנחנו שומעים, שמאוד מאוד מתסכלות אותנו, מהקרניסטים, אלה שדווקא מבינים עניין ודווקא די בעד כל הקטע, שפשוט אין להם זמן. זה קשה, זה מסורבל, אין להם זמן לדברים האלה. ואני רוצה לשאול אתכם, ממתי לוז לחוץ או חוסר זמן נהיה תירוץ לא לעזור לבעלי חיים, לא להציל אותם? תמיד חשבתי שהבעיה העיקרית של התנועה זה פשוט שאין לנו מספיק זמן. ואם אלוהים היה בורא טבעונים שיכולים לחיות 26 שעות ביום במקום 24, אז הכל היה נפטר. אבל עם הזמן הבנתי שזה לא באמת הסיבה שאין לנו מספיק זמן. כי כשיש פתאום איזשהו שרשור פלצת בקבוצת טבעונים עם השמצות ורחילות, אז יש לנו זמן. וכשיש דיון באחת מאלפי קבוצות בפייסבוק על איזה גבינה טבעונית יותר,
מתאימה יותר של דומינוז או של החתול הירוק, אז לכולנו יש המון המון זמן. וכשיוצא הגילוי המריש של המאה ה-21, שאפשר להכין מרנג, בעצם זה שכולכם צוחקים ויודעים על מה אני מדבר, רק מוכיח את הנקודה שלי. אז פתאום לכולם יש זמן, ועוד איך יש לכם זמן. עוד משהו שמאוד מטריד אותי, זה שלאחרונה אני מרגיש שיש הרבה אקטיביסטים שהם פעילי אור הזרקורים. פעילים כאלה שאיכשהו תמיד הפעילות שלהם מסתיימת בתמונת פרופיל חדשה שבה הם מחזיקים מגפון ביד. פעילות שמצטלמת אור, פעילות שמקבלת המון תמונות, לייקים, פידבקים חיובים, ויש משהו מאוד מאוד חשוב שאתם צריכים להבין. פעילות היא כל פעילות, וגם הפעיל שיושב בבית, שאף אחד לא רואה אותו, ולא מקבל פידבקים או תהילה בפייסבוק, ועושה שיחות טלפון מבן אדם לבן אדם לבן אדם, הוא עושה עבודה מאוד סיזיפית, גם הוא פעיל וגם הוא מאוד חשוב. אני אתן לכם דוגמה בשביל יכול להסביר מה אני מתכוון. לפני שנה למשל, הייתה לנו הרצאה שהעברנו בכתיבת ביניים והייתה סופר מוצלחת. אחרי ההרצאה רצינו להרחיב את מערך ההרצאות שלנו במוסדות החינוך ופנינו אליכם, ביקשנו באמת שתתנדבו ותעזרו. ולשמחתנו קיבלנו מעל 100 פניות מאנשים שרצו לעזור ולתמוך ולקחת חלק בפרויקט החשוב הזה. כשהסברנו לכם שבנוסף להרצאות שצריך להעביר, צריך שיהיה גם מישהו שישב לבד בבית שלו, בחדר שלו, ועשה טלפון אחר טלפון אחר טלפון לאנשים בשביל לתאם את ההרצאות. מה שמעניין היה זה שלכולם היה זמן לעמוד על הבמה באור הזרקורים, להיות גרי רובסקי הבא, אבל לאף אחד לא היה זמן לשבת לבד בחדר שעה אחר שעה ולעשות טלפונים האלה בשביל שיהיה אותו גרי רובסקי שיעמוד על הבמה עם אור הזרקורים. אנחנו צריכים אותם אנשים שגם עשו דברים היותר מלוכלכים, היותר אפורים, היותר שחורים, שלא מקבלים את כל הכותרות, בשביל שנוכל להעמיד אנשים על הבמה ולהפוך את הגרי אירופסקים הבאים. אני באמת לא מבקש מאף אחד מכם לעזוב את העבודה שלכם, אני לא מבקש מאף אחד לעזוב את האישה, את המשפחה, את הלימודים. אני כן חושב שיש עוד המון המון דברים שאנחנו כן יכולים לעשות ביום יום, דברים מאוד מאוד פשוטים. אם זה ללכת עם חולצה של זבח עליכם, או לשים במפר סטיקר על הרכב, אם זה לארגן ארוחה לאנשים שאתם מכירים, ארוחה טבעונית, ולהראות להם את כל הדברים הטובים והנפלאים שאפשר לעשות, אפשר להכין. אם זה לארגן הקרנה של סרטון שעניין אותם. או אם זה אפילו להסתכל מסביב, למצוא שניים, שלושה אנשים שאתם יודעים שמתעניינים בטבעונות, שזה מעניין אותם, ולחשוב איך אני גורם לאחד מהם להיות טבעוני עד סוף השנה. אם 300,000 טבעונים יגרמו רק לבן אדם אחד, כל אחד מהם להיות טבעוני, השנה הבאה יהיה עם 600,000 טבעונים. אני אומנם אמרתי ש 300,000 טבעונים זה רק 4% מהאוכלוסייה, אבל 300,000 טבעונים זה המון כוח. 300,000 טבעונים זה 6-8 מנדטים בכנסת. 300,000 טבעונים יכולים לגייס 30 מיליון שקל בשנה, אם כל אחד מאיתנו יתרום רק 8 שקלים בחודש. ו-300,000 טבעונים יכולים לגרום ל-300,000 אנשים לעבור לטבעונות, אם כל אחד מאיתנו יתאבן רק בן אדם אחד בשנה. אני יודע שאתם עמוסים. אני יודע שלא קל, במיוחד לגור בישראל זה ממש ממש לא קל, יש אין סוף דברים, יש את העבודה ויש את החשבונות ויש את המשכנתא ויש את הארנונה ואלוהים יודע מה, וגם לי הרבה פעמים לא קל. אתה מרגיש שאתה תובע שאין לך זמן, אתה לא יודע איך לצאת מזה, אתם יודעים מה אני עושה? בסוף היום נכנס לפייסבוק, מתחיל לגלול ולגלול על פיד, עד שאני מוצא את הסרטון הכי עצוב שאני יכול לראות. אני צופה בו, לפעמים אפילו פעמיים. אני מסתכל עליהם, איך רוצחים אותם, איך פושטים את האור שלהם בעודם בחיים, איך אונסים אותם, איך גורסים אותם, איך מענים אותם, ואז אני מבין שהבעיות שלי, שקיבלתי דוח באותו היום, שרבתי מישהו בדואר, או שלא הגשתי את העבודה שלי בזמן, זה כלום לעומת מה שהם עוברים. ואז אני מבין עוד דבר, אני מבין שאנחנו קו ההגנה האחרון של בעלי החיים, שאם אנחנו לא נעשה שום דבר, אף אחד לא יעשה. ויגן פרני לבד לא יעשו את המהפכה, וגם לא אנונימוס, לא תדל, לא החזית, לא 269 ולא ילף. אתם היחידים שיכולים לעשות את המהפכה הזאת. אני מבקש מכם, בעלי החיים מבקשים מכם, שכל אחד יישב טוב ויחשוב מה הוא כן יכול לעשות. איך אנחנו מגיעים למצב ששנה הבאה שאנחנו יושבים פה,
יש רק 20% שעונים על השאלה הראשונית שאתם לא מספיק פעילים, במקום 80%. איך אתם מפסיקים את התירוצים, את האין לי זמן, את האגו, איך אתם פועלים? תודה. מדהים. מדהים על המהפכה. מסוגל, בבקשה.